נשכחות ומעט לא מטופלות. נדבר פה עם אב לבן חולה במחלה נדירה. הוא עושה משהו. אבל כל, את כל זה נעשה אחרי שנשוחח עם האורח שלי כאן באולפן. דוד אברמוב הוא איש רב פעלים, הוא מלא מרץ, אני אומר לכם את זה גם מההיכרות הקצרה שלי איתו לפני השידור, המון המון אנרגיות, והוא לא, יש לו מיזם חדש בפייסבוק שנקרא כמוך, מלשון ואהבת לרעך כמוך. הוא איש מעניין, כדאי לכם להקשיב לרעיון איתו. מיד מתחילים עם ילנה רוטנשטיין שמפיקה את המשדר הזה, יבגני לזרוביץ' שמבצע טכנית, אני באולפן, אבי שמאי, עוד רגע מתחילים. תנועת כמוך. שלום וברכה, שלום לך, איש יקר ולמאזינים הנאמנים שלך. בואו תספר לנו, מה זה תנועת כמוך? תנועת כמוך היא תנועה חברתית, לא פוליטית, ללא כסף, שהקמתי ב-13 לספטמבר, ערב ראש השנה של היהודים. כן, תנועת כמוך רוצה לאגד את כל המתנדבים במדינת ישראל למען כל אוכלוסיות המצוקה במדינה. שימו לב לטרמינולוגיה, מצוקה ולא נזקקים, כי נזקק הוא מעילה במצוקה. זאת אומרת, שהיות ויש מישהו שהוא עשיר מאוד ויושב בביתו חולה ואף אחד לא בא לבקר אותו, גם הוא נמצא במצוקה. אז שימו לב מה קרה להגדרה, זאת תנועה למען כל אזרחי מדינת ישראל, אבל בפרט לאוכלוסיות המצוקה שמופיעות בפורומים השונים בתוך דף הניווט של תנועת כמוך בפייסבוק. תנועת כמוך הניווט של הדף בפייסבוק, ממנו יש דף, יש קישור לניווט לפורומים שונים, אני ראיתי שם פורומים החל לכל האוכלוסיות המוחלשות למעשה. מיעוטים, דרוזים, אנשים עם מוגבלויות, נכים, אנשים עם צרכים מיוחדים, קשישים. נכון. את כל הדברים השליליים שקיימים בעמותות והפכתי והצלחתי ליצור מודל של 100% ללא פרצות, וזה אני אומר לכם בתור 90% מזמנך אתה מקדיש לעזרה לקהילה. בשמחה, בשמחה ובאהבה. אבל מה קורה, ממה מתפרנסים? מהמעשר. יש לי, אני איש מתפרנס.